דברים לזכרו של שלמה קורצברג. דברי ההספד המובאים להלן מתמצתים דברים שנאמרו על ידי ועל ידי בני משפחה ליד הקבר בו נטמן חמי זיכרונו לברכה בתאריך 22/1998. שלמה קורצברג היווה מקור השראה להיווסדות עמותת כמוך ודוגמה לחבר הנורמטיבי בעמותה. שלמה היקר, כל כך קשה לדבר אליך בלשון עבר. מההיסטוריה שלך, דרך תכונותיך, יודע ספר בעל ידע היסטורי רחב ומודעות יהודית חילונית ציונית גבוהה. היית חילוני מאלה שידעו למה, אך למרות זאת, ראה בך ידידך הרב יהודה זל, מאמין גדול כי ואהבת לרעך כמוך, היה עבורך דרך חיים. כל מי שזכה להכירך יודע ששמך היא נושם נרדף לטוב לב, התחשבות ונדיבות. מילה טובה הייתה שמורה לכל אחד. בהומור מיוחד לווית כל מצב באופטימיות ואומץ. בתרבות שלנו אנו עסוקים לא פעם במרדף אחר מקסמי שווא כמו כבוד, כסף ומעמד, ולא פעם שוכחים את העיקר. אתה לא היית צריך להיזכר. אין ספק שתחסר לנו מאוד בכל אחד מתואריך. בעל, סבא, אבא, חבר ואי שיחה נעים הליכות. נשמור איתנו את האהבה שספגנו ממך, והלוואי שתקבל חזרה ולו חלקיק מאהבת כולנו, איכן שאתה נמצא. יהי זכרך ברוך. דוד.